המלחמה האיומה על החמאה. תגיד לו לקצוץ את הראש. הקיץ נגמר, נשארה עוד שעה. הלכתי עם סבא לחומה הגבוהה. הוא עמד ושתק, עוד רגע עבר, אז בעצם הניע ראשו ואמר, פה גרים, כידוע, אנחנו היוקים, ומעבר לקיר גרים הם הפוקים. ואז סבא אמר, אתה לא תאמין, הפוקים עושים שם דברים איומים, בכל עיר וכל בית, תאר לחמה. מתחת ללחם מורחים הם חמאה. מתחת ללחם מורחים. החמאה למטה. אך אצלנו היוקים בכל ארוחה למטה תמיד. למעלה. הפרוסה. למעלה. למעלה תמיד הפרוסה מרוחה. כך צריך, רק למרוח למטה, שמעת? למעלה, שמעת? אל תבטח בשום פוק שמורח למטה. בכל פוק תפקפק ותהיה לי זהיר. בגלל זה עוד מאז שהייתי צעיר, אני שומר נגד פוקים לאורך הקיר. יוקים הם לא פוקים, זכור למרוח למעלה. הקיר אז הגיע לי עד למותניים. הסתכלתי לפוק ישר בעיניים. אם הוא רק יתקרב, הוא יחטוף בישבן. סתיר נחוש. עם מקל מתפצל משולש דובדבן. זה היה די בסדר. תקופה קצרה. היינו בטוחים עד ליום הנורא. אתה מסתיר עם כל הגוף. שפוק די חצוף. הוא מעצבן שמו פוקש, פגע בחוצפה במקלי המשולש. בראש כפוף, מבויש ורועד, הלכתי אל יוקו, כיבור המפקד. המפקד רק חייך, לא, זאת לא אשמתך. הפוק הצטער שהתחיל איתך, תקבל מדים חדשים, נפלאים, ניתן לך נשק יותר מתאים. הנערים שיושבים כאן נמציאו מיד שלוש כפול בום משוכלל במיוחד. עם שלוש כפול בום הרגשתי עצום, עם אצבע על ההדק מלא אומץ לב, ניהרתי לקיר אל פוקש האויב. לא אסבול שום חוצפה, כללות וכך הלאה. מפוק שמורח, חמאה מלמטה. פוק השחביר והוא ברח מן הקיר. קצת עצוב לי לומר, למחרת הוא חזר. עם מדים חדשים ומכונה חדשה. הוא נהם לעברי בקול מרושע. נראה אם תראה כי דרך אגב, גם האצבע שלי על ההדק עכשיו. יש לי נשק נפלא, השלוש כפול פסטה. מחזיר הוא כל אבן מיד כשתופסת. לא נסבול שום חוצפה, כללות וכך הלאה, מיוק שמורח, חמאה מלמטה. מלמעלה. המפקד, נכשלתי, כך בכיתי לו. אבל יוקו ישב לו בחדר שלו, צחק ואמר, לי? צחק ואמר, לי אתה לא בכלל, לי אתה לא, בכלל לא. אתה, נערי, לא נכשלת בכלל. זה רק המקלע שלנו נכשל. היום אבנים זה כבר לא משוכלל. מה שצריך זה רובה יותר טוב. הגאונים פה בפנים כבר התחילו לחשוב. הם ימציאו תותח
פגז גז דוהר. טרח דוהר. הם פיקחים וזריזים, הם ימציאו מהר. עוד מעט נערי, אתה כבר חוזר. ואתה כבר חוזר. הם הצליחו מאוד, זה נראה לי כמו פלא. הם המציאו תותח שנקרא טרח על כלב. טעון באבקת פודלדו נוראה, עם ביצי נמלים וזנבות לטעה. ואילפו בזהירות כלב טוב ושמו דודל, שישרת את ארצו בתותח טרח על פודל. אני וגם דודל, תותח טרח על פודל, צעדנו ברמה לכיוון החומה. כל היוקים הריעו תרועת מלחמה, נלחם ונמות, כי למעלה החומה. אבל לא נלחמנו, גם למות לא הצלחנו. פודל טרח ואני כמעט שברחנו. פוקש כבר היה שם, הוא אמר הנבזק. הנערים שאצלנו המציאו את זה. פיל תותח שמו מחדק, יורד עם פיצים, וזה המון חרצני דובדבן מתנפזים. הם מעיפו אותך עם הכלב ביחד. דודל ואני כמעט מתנו מפחד. שוב ניצח פוגש, שוב אני לא הצלחתי. שוב צלעתי משם, בקושי הלכתי. בכיתי, גנחתי, הרגשתי שרע לי. עוד אף פעם אסון שכזה לא קרה לי. ואז שמעתי טרו-אה, וגם טרו-רו-אה, תזמורת למעלה חמאה מגיעה. גם שלחו לקראתי מקהלת נערות. מקהלת הפרוסה הנכונה ששורות. הו, אל תתייאש, תאמין בחמאה! הם עשו לי מיד הרגשה נפלאה. יוקו חייך, הייתה הצבעה, נבחרת, אתה גנרל החמאה. חליפה חדשה מוכנה על קוליו, התלבש כי הקרב מתחיל רק עכשיו. והפעם אתה תנצח בקרב. הגאונים פה בפנים כבר גילו את הסוד. רכבת, תראה מה המציאו עוד. יותר ברור, יותר ברור. סבתא, זה מצלם שוב. מכונה מעופפת מסוג מיוחד, שתגמור את הפוקים עד... כולם עד אחד. כולם עד אחד. הגאונים שם בפנים מבינים עניין. הם המציאו מטוס מעופף טיל לוויין. טיפסתי עליו, זה היה מצוין. המטוס טיל לוויין היה כל כך משוכלל, מה הוא עושה לא הבנתי בכלל. אך היו לחורים יורים דבק כחול, והיה דבק פוקים כזה. שיכול להדביק אנשים, פרוסות והכל. טיפסתי קצת מבולבל. טסתי קצת מבולבל, ופתאום נשמע קול. גם לנו לפוקים יש דבק החול. פוקש טס בטיל כמו שלי בדיוק. הוא צעק. בחוצפה, תיזהר לחיוק. אם אתם תנסו להדביק את הפוקים, אל תשכח, כי גם לנו יש דבק יוקים. חזרתי הביתה, ניחשתם. אוי כן, הייתי עצוב, מבולבל ומסכן. למטה בכתה איתי כל המדינה, ובעיקר מקהלת הפרוסה הנכונה. מתופפת ראשית, יוקו סולו רלש, אמרה לי, היה לך יום די חלש. יוקו היה פה, ביקש אותי גם. משרד המפקד נראה די סגור. אל
שתדאג נשמע קול, זה בסדר גמור. הגאונים פה בפנים מוכנים עם דבר יותר חדיש מחדש, יותר מוזר ממוזר. זה מורכב ממין חומר סודי מוקמול, זה יעיף את הפוקים עד אוסטולגרול, הם המציאו את אוי בומרו הגדול. אתה רץ לחומה בריצה מהירה, זורק שם פצצה וחוזר חזרה. בינתיים ציוויתי על כל המדינה לרדת לבור כי ישנה סכנה. רגע, לא, תחזיר, תחזיר. אתה רץ, אז רצתי לקיר בידי הפצצה. כל היוקים מילאו את פקודת המבצע. הלכתי לבור יוק בשורה אמיצה. והלכו לבור יוק בשורה אמיצה. עם דגלים מונפים, מלאי ביטחון, עם חמאה במקום הנכון. ואז סבא ראה אותי מסתובב לי לבד. מה אתה עושה שם? הוא צעק, בוא מיד. לרוץ לבור יוק, באוחר כבר עכשיו. בוא איתי לחומה ותראה את הקרב. נעשה היסטוריה, כאן ועכשיו. ואם אתה לא נותן שיעור. לא, לא, אל תחזיר. שלום. סבא עלה על הקיר בקפיצה. ניקה את גרונו בתרועה אמיצה וצעק. זה הסוף של הפוקים, שמעת? לא צטרכו למרוח שום, לא תמרחו שום חמאה מלמטה. וברגע ההוא מי בא בריצה, פוקוש הישיש, הקשיש, הישיש. קדימה. אתה עושה לי עצבים. ובידו עוד פצצה. הנערים בחדרו הסודי שאצלו המציאו לו אוי בומרו משלו. הפוצץ לרסיסים הוא צרח מבולבל. ואמרח אתכם יוקים למטה בכלל. סבא צעקתי, זהר עם זה. אוי, מי יזרוק קודם? ואז, מה יקרה? ואז סבא אמר, נראה, עוד נראה.